פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע הוזמנתי להרצאה במרכז הארץ, וכשהגעתי המארגן הסביר לי שלמרות שסוכם שההרצאה תעסוק בעניין של תורה ומדע, הוא מרשה לי לשנות מהנושא בגלל שאלו שעבורם נבחר הנושא, העדיפו להמשיך להאמין שיש סתירה ביניהם ולכן הם גם לא הגיעו. אז שיניתי. החל ממחר פתחתי ואמרתי, אמור להתרחש במדינת ישראל שינוי משמעותי שלא היה דוגמתו מאז קום המדינה, ושבגללו עשרות אלפי אזרחים יהפכו ברגע אחד מאזרחים הגונים לעבריינים שדינה מאסר. ולכן אני מבקש לעסוק בנושא הזה. כשהציבור לא הבין, הסברתי. אפשר לאהוב את זה, אמרתי, ואפשר שלא, אבל מאז קום המדינה, מדינת ישראל פטרה באופן רשמי ומעשי משירות צבאי את לומדי התורה, כל עוד תורתם אומנותם. אבל מהלילה, ההסדר הזה מבוטל, והחל ממחר, כל בחור ישיבה שלא יתגייס לצבא, יחשב על פי חוק לעריק שדינו מאסר, גם אם בפועל לא יעצרו אותו. מצוין, אמרה לי אחת המשתתפות. סוף סוף נעשה צדק, הגיע הזמן שמישהו יעשה את זה. נכון מאוד, גם מוסיף האיש שישב מולי בשורה הראשונה. בדיוק כך צריך. נראה לך הגיוני שהבן שלי נמצא במילואים 150 יום והילדים שלך לא, וזה עוד לפני שדיברנו על העובדה שאני לא ישן בלילה ואתה כן? הגיע תורכם, הוא אמר, עבורכם זה אולי אסון כי התרגלתם להיות פריבילגים, אבל בשבילנו מדובר בצדק ובשוויון. ככה זה בדמוקרטיה, אהרון. יש חובות ויש זכויות. אין חובות, אין גם זכויות. כנראה שרק כך תלמדו. העובדה שאתם הפסדתם והדמוקרטיה הרוויחה, היא לא אסון, אהרון, היא ברכה גדולה. אני מאמין לך שככה אתה חושב, אמרתי לו, וזו גם זכותך אליה, שבקשר לרווח של הדמוקרטיה ולאסון של החרדים, אני לא כל כך בטוח שאתה צודק. למה לא שאל אותי האיש, מה, אתה לא חושב ששוויון מקדם את הדמוקרטיה? בטח, בטח שמקדם, אמרתי לו, שבמקרה הזה אפשר שהנזק לדמוקרטיה יהיה הרבה יותר גדול מהתועלת, ובמקום שהמצב החדש יקדם אותה, בסופו של דבר יקרה ההפך הגמור והוא ישיג אותה לאחור. איך בדיוק? שאל אותי האיש. פשוט מאוד, אמרתי לו. בשיעור ראשון באזרחות המורה מלמד שמדינה דמוקרטית נשענת על מספר מרכיבים. זרוע מחוקקת שהתפקיד שלה לחוקק את החוקים שהרוב חושב שהם נכונים וצודקים. זרוע מבצעת שהתפקיד שלה להוציא לפועל ולנהל את המדינה על פי אותם חוקים נכונים וצודקים, וכמובן זרוע שופטת כדי לשפוט את אלו שלא מקיימים את החוקים הנכונים והצודקים. ועכשיו שאלה בבקשה, אמרתי לו, האם לדעתך מדינה שאין בה זרוע שופטת חזקה ועצמאית תחשב למדינה דמוקרטית? ברור שלא, אמר לי האיש. כשמחלישים את הזרוע השופטת, אהרון, איש אינו חושש לעבור על החוק, וכשאין ערך לחוק, הדמוקרטיה הופכת לאנרכיה. ברור שדמוקרטיה לא יכולה להתקיים בלי זרוע משפטית חזקה, סמכותית ועצמאית. יפה מאוד, אמרתי לו. כעת רק עוד שאלה אחת. האם לדעתך על פי חוק מותר לקרוא למרי אזרחי במדינה דמוקרטית? זה תלוי, אמר לי האיש. לא על כל דבר שלא מוצא חן בעינינו, מותר לנו לקרוא למרי אזרחי, אבל כשנשמת אפה של הדמוקרטיה בסכנה, גם אם המרי האזרחי לא חוקי, הוא מוסרי. נו, אמרתי לו, ולמה מרי אזרחי לא מעוגן בחוק? פשוט מאוד, אמר לי האיש. כולנו מבינים שסמכותה של מערכת המשפט היא נשמת אפה של הדמוקרטיה, והיא נמדדת בכוח ההשפעה שלה, וכולנו יודעים שמערכת משפט יכולה להתמודד עם יחידים, אבל לא עם ציבור גדול. לכן, אם בשם מרי אזרחי יותר לעבור על החוק על כל צעד ושעל, תתגלה הזרוע המשפטית בחולשתה ותתרוקן מהכוח שלה, וכבר הסכמנו שבלי מערכת משפטית בריאה וחזקה אין דמוקרטיה. מרי אזרחי, אהרון, זה כמו מכת חשמל, משתמשים בו רק כשכבר אין מה להפסיד, רק כשהדמוקרטיה בסכנה. גם עם זה אני מסכים, אמרתי לו. לכן בדיוק בגלל זה טענתי שההחלטה לגייס את החרדים היא אסון לדמוקרטיה לא פחות ואולי הרבה יותר מאשר לא לגייס אותם. תקשיב, אמרתי לו, לכל אחד מאיתנו, גם לדתיים וגם לאלה שמצהירים שהם לא דתיים, יש מערכת ערכים וחוקים
שלאורה אנחנו מעצבים את החיים שלנו. ההבדל בינינו הוא רק בשאלה, מי היא הסמכות העליונה בחיים שלנו? מי הוא אותו גורם שרק לא אנחנו מרשים להגביל את הרצון שלנו? החוק האנושי או תורת ישראל? ועוד זה שלא מאמין רואה בחוקי המדינה את הסמכות העליונה, האזרח המאמין רואה בחוקי התורה את הסמכות הזאת, ולכן שניהם יקראו לא לציית לחוק כשהסמכות העליונה שבה הם מאמינים נמצאת בסכנה. זה כשהדמוקרטיה בסכנה וזה כשהתורה. ההבדל ביניהם, הבנת, הוא לא בשיטה, הוא רק במקור הסמכות. לכן, במקרה של התנגשות בין החוק האנושי לחוק האלוהי, התגלה ההבדל במלוא הדרו. האזרח שלא מאמין ישמע לחוק האנושי ויעבור על החוק האלוהי. ואילו האזרח שכן מאמין, הוא ישמע לחוק האלוהי וימרה את החוק האנושי. לכן אמרתי שההחלטה לגייס את לומדי התורה מסכנת את הדמוקרטיה, בגלל שאם יאלצו את לומדי התורה להתגייס לצבא וגדולי ישראל יפסקו להם שהדבר סותר את החוק האלוהי, גם אם ישללו מהם תקציבים וגם אם יאיימו עליהם במאסר, הם יסרבו בהמוניהם, ולדין הרי לא יכולים להעמיד את כולם, ואם לא יעמידו את כולם לדין, תתגלה החולשה של מערכת המשפט, וכשזה יקרה, יתגלה החוק האנושי בשברירויותו, וכשזה יקרה, תתפרק הדמוקרטיה שמשמע כל כך רצית לגייס את לומדי התורה. לכן אמרתי שגיוס בכפייה של לומדי התורה הוא אסון לדמוקרטיה הרבה יותר מאי הגיוס שלהם. טוב, בסדר, אמר לי האיש, את זה אני מבין, אבל איך זה קשור לשירות צבאי של בני יש? איך השירות הצבאי מתנגש עם החוק האלוהי? פשוט מאוד, אמרתי לו. הם לא באמת מוכרחים להתנגש, אבל אם הם יתנגשו, לא רק הדמוקרטיה תיפגע. גם המשמעת, והמשמעת היא נשמת אפו של כל צבא. שנינו יודעים שעל פי החוק אסור לחיה לבצע פקודה שמתנוסס מעליה דגל שחור והיא בלתי חוקית בעליל. עכשיו תאר לעצמך, חייל שכפוף לחוק האלוהי מצווה לבצע פקודה שעולה ממנה ריח של התנגדות לחוק האלוהי שאליו הוא כפוף. איך הוא ינהג להערכתך? בדיוק כמו חייל שמעמידים אותו מול פקודה שסותרת את החוק האנושי ודגל שחור מתנוסס מעליה. הוא יתקשר לרב במקום לשופט וישאל אותו אם מותר לו לבצע את הפקודה. עכשיו תדמיין מה יקרה אם הרב יפסוק לו שאסור לו לבצע אותה. האם הוא יבצע אותה? ברור שלא. עכשיו תגיד אתה, אפשר לנהל צבא מקצועי כשהחייל שמשרת בו כפוף למישהו שהוא לא המפקד שלו? ולכן, זה בדיוק מה שיקרה אם יגייסו את לומדי התורה לצבא. הם יהפכו את הצבא לבית מדרש, ובבית מדרש לא המפקדים קובעים אלא התורה. אם אלו שמבקשים לגייס את לומדי התורה יסכימו שהצבא יהיה כפוף להלכה, זו הרי תהיה הדתה במלוא הדרה, ולזה הרי הצבא מתנגד וחוזר חלילה. אם לא יגייסו את לומדי התורה, תיפגע הדמוקרטיה, ואם יגייסו אותם, תיפגע הסמכות של המפקדים בצבא. לכן, אפילו לא מההיבט הערכי שעליו ניתן להתווכח, אפילו מההיבט המעשי, הסיפור הזה של לגייס את לומדי התורה בשם הצדק והמוסר, אולי זה נשמע טוב תקשורתית, אבל כשמעמיקים בדבר מגלים שזה יסכן את הדמוקרטיה יותר ממה שהוא יחזק אותה. נו, אמר לי, אז אולי תסביר לי, אז איך למרות כל מה שאתה אומר הדתיים הלאומיים כן מתגייסים? הם לא כפופים להלכה? הם לא מציבים את החוק האלוהי בראש מעייניהם? הם הרי דתיים. זו שאלה מצוינת, אמרתי לו. הדתיים הלאומיים משרתים בצבא, אבל גם לדעתם, אם וכאשר תתרחש התנגשות בין החוק האלוהי לחוק האנושי, הם יבחרו בחוק הראשון. המחלוקת בינם ובין החרדים לא סובבת סביב השאלה איך צריך לנהוג כשמתגלה סתירה בין פקודת הצבא לחוק האלוהי, אלא סביב השאלה באיזו מקרים מתרחשת סתירה כזאת. אבל אם היא מתרחשת, הם יגיבו בדיוק כמו החרדים, ויש לי לראיה לדבר. כשנוסחה פקודת השירות המשותף שהמטרה שלה לשלב לוחמות לצד לוחמים בצבא, ראשי המכינות הדתיות וראשי ישיבות ההסדר הזדעזעו מהרעיון וקבעו שהוא מתנגש חזיתית בחוק האלוהי, ולכן הם התנסחו בדיוק כמו החרדים. זו גזירת שמד,
אמר אחד מראשי המכינות שרבים מהתלמידים שלו נהרגו במלחמה. בעצם מה שכתוב בפקודה הזאת זה שאם החלטת ללכת לקורס קצינים, מאותו רגע ראש אכ"א יקבע לך אם תשמור את השולחן ערוך. זו פקודה שאומרת שאם אתה רוצה להיות קצין בצבא, אתה צריך לוותר על התורה. זה דבר שלא קרה, הוא אומר, מאז קום המדינה בשום תחום. ורק כדי להוציא מדי ספק, אמרתי לאיש שישב מולי, אחד מבחירי הרבנים הדתיים הלאומיים קבע, ואני מצטט, פקודת השירות המשותף בצה"ל היא יהרג ואל יעבור. ברור איפה שהוויכוח בין הדתיים הלאומיים ובין החרדים, אמרתי לו, זה לא על העיקרון. גם הם וגם הם סבורים שהחוק האלוהי קודם לחוק האנושי או הצבאי, ולכן כשהם יתנגשו, גם אלו וגם אלו יגיבו באותו אופן. ואלו וגם אלו יסרבו לקיים את החוק או את הפקודה. ותסכים איתי שזה ללא ספק חורבן גם של הדמוקרטיה וגם של הצבא. לכן אמרתי לך שגיוס בני ישיבות, יותר ממה שהוא אסון לתורה, הוא אסון לדמוקרטיה. טוב, אמר לי האיש, נו, אז מה הפתרון? יש לך בכלל אחד כזה? בטח, אמרתי לו. הבעיה היא שהוא, הפתרון מופיע בחוק האלוהי, ולצערי לא כולם רואים בו סמכות עליונה, ולכן הפתרון הזה יהיה תקף רק אם כולם יכירו בו ככזה. בפרשת צו, אחרי שמשה רבנו מלמד את אהרון ואת בניו ודיני הקורבנות, ואחרי חנוכת המשכן כתוב, ויעש אהרון ובניו כל הדברים אשר ציווה השם ביד משה. ועל זה כותב הרמב"ן, יאמר בכל מקום כאשר ציווה השם ביד משה. אבל כאן, מפני שהוסיפו על המצווה, לא אמר כן, כי לא עשו כאשר ציווה השם את משה, אבל עשו כל הדברים אשר ציווה השם. ועוד, נוסף עליהם מה שאמר באש זרה אשר לא ציווה אותם. הבנת? מדברי הרמב"ן כאן נראה שהיה לו קשה, למה בכל המקומות בתורה כתוב, ויעש אהרון כאשר ציווה השם ביד משה, ואילו כאן התורה משנה מהנוסח וכותבת, ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה השם את משה. והוא עונה שכאן, בשונה ממקומות אחרים, בני אהרון לא עשו בדיוק כאשר ציווה השם, הם הוסיפו מדעתם על הציווי, הם הקטירו קטורת זרה אשר לא ציווה אותם, ועל כך הם נענשו ומתו. אלא שכאן עולה השאלה. למה התורה מדגישה את זה דווקא פה? הלא אנחנו עוסקים עכשיו בשמחת הקמת המשכן. בשביל מה צריך להזכיר שבני אהרון לא נהגו כפי שציווה השם, וחוץ מזה? גם אם הם הקטירו קטורת, למרות שלא נצטוו, בשביל זה צריכים למות. מה כל כך חמור בלעשות מעשים לכבוד השם, גם אם הוא לא ציווה? הרי הם עושים אותם לכבודו. והתשובה פשוטה. בפסוקים האלה התורה מבקשת ללמד שכל קיומה של התורה תלוי באשר ציווה השם, ולכן ברגע שמשנים מאשר ציווה השם, גם אם זה לכבוד השם, זהו תחילתו של חורבן רצון השם, בגלל שהתוספת על אשר ציווה השם מלמדת ששוב רצון השם לא משמש מקור הסמכות, אלא הרצון שלנו. עובדה, השם ציווה ואנחנו הוספנו. ומרגע שהרצון שלנו הופך למקור המחייב, כבר אין הבדל בין חוק אנושי לחוק אלוהי, ואם אין הבדל, למה שלא יידחה החוק האלוהי מפני החוק האנושי? ואם הוא יידחה, אז למה לא לגמרי? שיתבטל לחלוטין. לכן מדגישה התורה שבני אהרון לא עשו ככל אשר ציווה השם, כדי ללמד שמי שרוצה לעצב את הרצון שלו על פי רצון השם, צריך להתאים את המעשים שלו רצון השם בלי גרעון, אבל לא פחות חשוב מכך, גם בלי תוספות. גם בימים רגילים, אבל בעיקר בימים שהחוק האנושי מתנגש ברצון השם. נו, אמר לי האיש הזה, איפה פה הפתרון? איך בכל זאת נוכל להגיע לפשרה? פשוט מאוד, אמרתי לו. אם נבין את המשקל של מקורות הסמכות השונים, נוכל להתקדם. כאחד אמרתי לו שכפוף לחוק האנושי. תסכים איתי שהוא ניתן לשינוי, הרי הפה שאסר הוא הפה שהתיר, ולכן תסכים איתי שאתה רשאי להתיר את מה שאסרת. לגבי החוק האלוהי, לעומת זאת, המצב שונה לחלוטין. כל מהותו של החוק האלוהי הוא הציווי אשר ציווה אותם. ההכרה שלא אנחנו ניסחנו אותו, אלא הקדוש ברוך הוא. לכן בגלל שאנחנו לא הפה שאסר,
אנחנו גם לא יכולים להיות הפה שמתיר, ומהסיבה הזאת לא נוכל להתפשר אפילו על קוצו של יוד ברצון השם, שהרי אם נתפשר, נעבור על אשר לא ציווה השם, ואם נעבור עליו, כבר לא יהיה אשר ציווה השם, ואם לא יהיה אשר ציווה השם, הסכמנו שתתבטל הסמכות. לכן, אחרי שהבנו שרק צד אחד יכול להתפשר, הצד הזה צריך להכיר בעובדה הזאת, וכשהוא יכיר בה, בגלל שהוא הפה שאסר, אנחנו מצפים ממנו שימצא את הדרך להתיר ולנסח את זה בכזה אופן שלא יפגע בדמוקרטיה שבה הוא מאמין. ועוד מילה לסיום. כשהרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף שליטה, אמר שאם יכריחו את לומדי התורה להתגייס לצבא, הם יעזבו את הארץ, הוא לא באמת התכוון שזה מה שהם יעשו מסיבה פשוטה. תלמידי הגאון מבילנה ותלמידי הבעל שם טוב הגיעו לארץ הרבה לפני החלוצים, ולכן הנכדים של אלו שהגיעו ראשונים לא יעזבו את הארץ רק בגלל שעל הנכדים של אלה שהגיעו אחרונים רוצים לגייס אותם. הם יישארו כאן בגלל שהיותם ראשונים מוכיח כמה הם אוהבים את ארץ ישראל. ולכן כשהרב הראשי לישראל, שמאוד אוהב את ארץ ישראל, אמר שלומדי התורה יעזבו את הארץ, הוא התכוון לומר שאנחנו נשאר דבוקים בככל אשר ציווה השם בכל מחיר. ואצל מי שאוהב את ארץ ישראל בכל ליבו ומאודו, לעזוב את הארץ הוא המחיר הגבוה ביותר, ולכן הוא ישתמש בדוגמה הזאת כדי לומר את ההפך, כדי להודיע שאנחנו נשאר כאן בארץ בכל מחיר וגם נהיה נכונים לשלם אותו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.